שומר עד שתיים. יפן אלופה בלשווק דברים. מה ההמבורגר שהם שיווקו ממש טוב? מה זה היה? הפרוקשן ברגר? לא, היה עוד השחור משהו. השחור והאדום? חזרנו לברגר קינג. הפעם לא המבורגר שחור, אפילו שזה הלווין, ולא המבורגר המזלות שהיה פה, ולא המבורגר האדום. הם הוציאו המבורגר, תקשיבו טוב, המבורגר מכוער. ככה קוראים לזה, The Ugly Burger. עושים לכם תמונה. זה פתח רבע שהוא גם היה בצילום. אולי... קוני שווה מיפן, כאן נראה צ'אן. אנחנו ביפן, תירשמו לערוץ, תבדקו את החברי מועדון, יש לנו דיסקורד. וחולצות. וחולצות, גם ערוץ גיימינג, ICGO, משחקים איתכם. בואו, תהיו איתנו, דברו איתנו. בואו נתחיל. למטה. יש גם פה, אני לא רוצה לקרוא לזה הוטודוגו, כי הוטודוגו, מי שלא יודע, זה ההוטדוג הסרטני של יפן. זה כאילו, כמו שאנחנו אומרים, ג'ושי ומיינז, ממש מגזימים. יש להם דווקא... מהדורה מוגבלת של אשכרה הוטדוג, צ'ילי דוג. חשבנו לעשות סרטון השוואה בין הוטדוג להוטדוג. אם אתם רוצים, תגיבו למטה. בואו נפתח את זה. או, אוקיי. מה זה, מטריושקה? מה זה? זה דווקא נראה די מכוער כבר. אז ממה שהבנתי, למעלה יש ארבע סוגים של גבינות. ארבע סוגים של גבינות. וזה חלק העליון שמכוער, וזה נראה מפחיד. אבל בעיקרון, כל המבורגר, לעומת מה שמראים בפרסומות, ומה שבמציאות, הוא לא הכי יפה. אז הם מצאו דרך, לעשות דרך שיווקית לזה גאונה. בא לי לקחת ביס קטלני ממנו, את לא יודעת. בוא נראה איך זה נראה, מתי שמפרידים. כי ביפן, אם אתם רוצים שיחתכו לך את זה, תבקש. זה כמו ביג דן שחותך את ההמבורגר יפה ככה ופותח את זה באמצע והקרחים שלו וכל הדברים שהוא עושה טעימים. אם לא ידעתם, אנחנו מאוד אוהבים את ביג דן. לך תרשמו לערוץ שלו. אוקיי, תראה לנו מקרוב. הוא נראה עדיין מכוער מבפנים, אבל זה נראה כזה אכיל. נראה טוב, ברגר קינג זה די טעים, איך בארץ? זה טעים או לא טעים? תגיבו לי פה למטה. גייז, אני לא רוצה להרוס לכם את זה, אבל ברגר קינג, אם אנחנו מדברים פאסט פוד, כן, הוא טעים. כן, אבל הוא הרבה יותר טוב מהמקדונלדס, לדעתי. אבל יש ביפן המבורגרים שהם כאילו סופר סייג'ים. לכו לפלייליסט של המבורגרים ותצפו בכל הסרטונים שעשינו המבורגרים אי פעם. בואו ננסה את זה. זה טעים! אני מרגיש שיש יותר בשר בהמבורגר הזה ממקדונלדס בקלי קלות. ואני כן טועם את הגבינות, וזה ממש מתאים. ממש מתאים. זה לא רע בכלל. אפילו עשו קצת צריבה כזה על ה... לחמניה, אני מאוד אוהבת שעושים את זה בהמבורגרים. זה מוסיף המון הגבינות, הן דווקא נהדרות, משתלב ממש יפה. באמת, זה אחד מההמבורגרים הטעימים של אוכל מהיר, כן? אוכל מהיר, אחד מהטעימים. נראה לי זה הכי טוב, מהיר אוכל המהיר. מקדונלדס לא יכול לעמוד ברמה, הוא לא יכול. תדמיין רגע שמקדונלדס עושה המבורגר וואגיו. זה לא אפשרי. כי כל הקטע, גם ברגר קינג, זה לא אפשרי. כל הקטע זה שזה יהיה מאוכל מהיר וזול. זה לא אפשרי. זה לא אפשרי. זה המבורגר נהדר. הלחמניה מאוד שונה ממקדונלדס. כי במקדונלדס זה מזכיר כמעט סקוויש, אתה לוחץ והאצבעות נשארות שמה. הבשר ממש מרגיש, זה מרגיש כמו אוכל לתינוקות במקדונלדס כמעט. אני חושב שזה דק כמו נייר, הבשר של מקדונלדס. כן, שיהיה רק כזה, יבלה בקלות, וזהו, אתה עדיין רעב תוך 5 דקות. אתה רוצה להרגיש את הלחמניה, את הבשר, הירקות, את השילוב של הכל. זה דווקא לא רע בכלל. רק להזכיר לכם, יש לנו דיסקורד, אנחנו מדברים איתכם, עושים תחרויות, אנחנו משחקים איתכם בערוץ הגיימינג.
ולרשם לערוץ, ואם אתם רוצים את הסרטון על ההוטדוג נגד הוטדוג, בבקשה בתגובות. תגיבו אם אתם רוצים סרטונים מסוימים. ומה אתם מעדיפים יותר, ברגר קינג או מקדונלדס? בזמן הוא טהורונצ'ה, זה יותר בריא מכל דבר שיש שם חוץ ממים. ותודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא, תצפו בסרטון הקודם.